אני לא מרגישה אשמה שאני אוכלת את הכמויות האלה. אני ליאור, אני בת 28, ועברתי הרבה עד שהגעתי לבן. קודם כל, השינוי שעברתי הוא בתקופה של 3 חודשים. אפילו לא נעים לי להגיד את זה. על כמעט 1900 קלוריות, ב3 חודשים ירדתי 7 קילו. אני מרגישה שהחוויה שלי איתו היא לא רק מתקנת, היא משהו שהייתי צריכה לעשות לפני הרבה זמן. אני חושבת שלא הייתה דיאטה שלא ניסיתי. כל דבר אפשרי. וניסיתי גם מאמן כושר אחד שלא עשה לי טוב, בלשון המעטה. צריך לדעת לבחור את המאמן שלך, את מי שמלווה אותך בכל התהליך הזה, כי לרדת במשקל זה קל, לשמור על זה. זה מה שקשה. המערכת יחסים שלי עם אוכל הייתה שגויה. מגיל מאוד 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 צעיר. הוא הצליח. הוא הצליח לשנות לי את זה. חד משמעית. מהיום של הבולמוס הכי גדול שלי ליום של השיחה עם בן, אני בן אדם אחר. קודם כל אני חייבת להגיד שיש כאן דרך מסוימת, והוא עושה את זה בתמימות. אני פשוט מכירה אנשי מקצוע, ויש לו דרך מסוימת לענות על שאלות. פשוט זורם, הכל קליל. אז קודם כל בגלל הגישה שלו לליווי מנטלי, שזה סופר חשוב. ב' זה כמובן המקצועיות, אבל שוב, להביא בן אדם ממצב שהוא על 1200 קלוריות תקוע וחוטף הפרעות אכילה ובסוף עולה 15 קילו, למצב שעל 1900 קלוריות יורד 7 קילו ב3 חודשים, זה מקצועיות. היחס שלו הוא מדהים, הוא רגיש, הוא זמין כל הזמן. זה אחד הדברים הכי חשובים בליוויים האלה. אני אף פעם לא לבד. אני לא מדברת על כמה גרם תפוח. לא, אני מדברת על איפה קשה לי ואיפה הוא נמצא כשקשה לי. אז הוא לא מפעל של דיאטות. קודם כל הוא בונה אותך, מאזן אותך, מכתב אותך, ורק אז את מגיעה לגרסה הטובה הזאת. אז חד משמעית ממליצה לכולן להיות חלק מהמסע הזה עם עצמכם, כי הוא עושה את זה ברמה הכי טובה שיש. אז אם את הגעת עד הסוף, זה באמת אומר לי הרבה עלייך, כי אני יודע שאת מנוסה, אני יודע שאפילו הצלחת להגיע לתוצאות מרשימות בעבר, אבל היום הספקת לעלות בחזרה. התזונה שעבדה פעם לא מתאימה היום, ואני יודע שעמוק בפנים, את יודעת שיגיע בקרוב הרגע שאת לא תאפשרי לעצמך להמשיך לדחות את מה ששנינו יודעים שיגיע ממש בקרוב. אבל לפני שזה קורה, ויחייב לך מספיק כדי לקצץ קלוריות עוד פעם, תזכרי שדיאטות בסוף לא אפשרו לך לא לשמור על התוצאה וגם לא להגיע אליה בצורה שפויה. אבל למרות כל הידע והניסיון, את באופן אישי עומדת להבין בדיוק מה לא ידעת שעוצר אותך מלהצליח היום. בלי שיטת העתק-הדבק, נטו מחקר אישי מדויק שפיתחתי עם השנים, שעומד לגרום ללסת שלך פשוט ליפול, ואני מתחייב לך עם השם שלי שאין שום סיכוי שאת משקיעה פה זמן ואת לא מקבלת בחזרה הרבה מעבר למה שציפית. תשאירי את המספר, בקרוב מאוד החיים שלך עומדים להשתנות.